אני רוצה לספר לכם סיפור שמותר לכם לא להאמין לי. אבל סיפור, יש פסוק בפרשה, ויזרה יצחק בארץ ההיא, והמצא בשנה ההיא 100 שערים. יצחק זורע באדמה, ויוצא לו 100 שערים. פשט, זרה חיטה אחת, צמחו לו 100 חיטים. אבל חכמים אמרו, מה זה 100 שערים? פי 100 ממה שהיה מקובל באותה שנה. אם באותה שנה היה מקובל שאתה זורע חיטה אחת, וצומחים לך נגיד 20 חיטים, אז פי 100 זה כמה? 2,000 חיטים. 2,000 חיטים, חיטה אחת, יש דבר כזה בכלל בעולם, יש במציאות. אבל ככה חכמים אומרים. ואני אספר לכם סיפור, אני זוכר את עצמי נער צעיר לומד בישיבה, והיה שלנו רב, הרב פליקס, הוא אמר לנו, אספר לכם דבר מעניין, בזמן שעלו עולי העלייה הראשונה לגדרה, תפרש מבית, אלה בתמר, אז הם באו והתיישבו בדרום, באותו אזור, וזרו חיטה באדמה, יצאו להם 17, 20, התפלאו, כתוב 100 שערים, שאלו את הערבים, אמרו להם הערבים, אין דבר כזה. מעולם לא אבותינו ואבותינו ואבות אבות אבות אבותינו, לא יצא להם יותר מ-17, 20, אין דבר כזה. הוא כתוב, כתוב, תורה כתוב. אז הוא אמרו, סיפר לנו אז, כשאנחנו היינו לפני איזה יותר מ-40 שנה, הוא אומר לו, דידו לכם, בימינו זה מתקרב. לכל חיטה שאתה זורע, צומחים 60, 70 חיטים בשנים טובות, שנים משובחות, יוצא אפילו 80. אומר, לא ירחק היום, ונזכה לראות את המאה שערים לפי הפשט. לפי מה שחזל אומרים, לא יודע מה להגיד לכם. עברו שנים, לפני כ-5 שנים, הלכתי לבדוק כמה, אם כבר הגענו למאה או לא. אז אני זוכר, הלכתי לחברת הזרע בצומת בילו, ושאלתי, מי אחרי פה? הראו לי אותו. אגב, תגיד לי, כמה חיטים צומחות מחיטה? הוא אמר לי, אני לא אגיד לך. בוא ניסה איך תספור בעצמך. טוב, עלינו על רכב, הגשנו לשדה, רחב ידיים, אתה לא רואה את הקצה, מימין, משמאל, קדימה ואחורה. אמר לי, זה שלי השדה, תקטוף, אני מרשה לך. אני הולך, כותף, סופר, נו, כמה לדעתכם היו שם? אתם בטח אומרים לעצמכם, 100. שבו חזק על הכיסא. הראשון שאני כותף, 750. 750 חיטים. אני לא תגיד לי, זה מחיטה אחת, אבל כן זה מחיטה אחת, זה קובץ שיבולים. ואתה תיקח עוד אחד. הלכתי, הסתובבתי, ראיתי עוד אחד, כתבתי, ספרתי, 780. אמרתי לו, אני יכול לקחת את זה הביתה? אמר, כאן, אני מרשה לך. שמתי באוטו, באתי הביתה, נו, אשתי אומרת לי, מה היה היום? אז שבי, אני אספר לך. אומרת, אפשר בעמית, אני אומרת, תשבי יותר טוב. סיפרתי לך. היא אומרת לי, בחיטה אחת, 750 חיטים, ואני ככה מותח אותה. בשלב מסוים שכבר הרגשתי שהגעתי לשיא של האימון שאני יכול למתוח, היא אומרת, בואי תראי, בואי תספרי בעצמך. מצאת אותה לחצר, אומרת, הנה החיטים, תספרי. הסיפור לא נגמר. לא נגמר. לפני שנה וחצי. היה שנה גשומה, ברוך השם, שפע. לקחת את הילדים שלי, פה, בגליל, יד קיבוץ דפנה. היה שם שדה חיטה. אמרתי להם, בואו נספור כמה חיטים יש. בראש שלי כמה יהיה. 750. אבל שכחתי שעברו מאז כמה שנים. והילדים התחילים להסתכל, לספור, זה, אומרים, 750, יש לנו 800, 900, כן? מישהו אמר לי, יש פה יותר. כמה? 2,000. 2,000 מחיטה אחת? לא חייבים להאמין. אני לא תסתכלו, 2,000. 2,500. זה לא היה שלנו, אז לא יכולת לקטוף. חזרתי לצפת, סיפרתי. אמרתי, פחדתי של אנשים, אמרתי, אל תאמינו לי, לכו בעצמכם תראו. אנשים שאמרו, אמרו, טוב, הרב אמר, אולי הוא שכח לספור. אבל מישהו הלך לספור בעצמו. ביקש רשות, כתב הביא לי, אמר הרב, בטח לא יאמינו לך, כך עד.
בדיוק מה שחזל אמרו, ויזרע יצחק בארץ ההיא והאמצא בשנה עם 100 שערים, פי 100 עם מה שכולם כותפים. למה? כי אנחנו הבנים של יצחק. וזה לא רק יצחק, זה ממשיך גם בנו. רואים את זה בכל. בכל, אתם יודעים שבישראל ממוצע של עגבניות, פלפלים, אפונים, תירס, פי 3 מהעולם, לדונם. פי 3 מהעולם, לדונם, לא רק חיטה. בחלב, כל פרה בישראל, כנראה מישהו אמר לה, פי 2 חלב מאשר באירופה. שם 6,000 או 12,200. למה? ברכת השם. ברכת השם. זה מה שכתוב על יצחק. ויזרע יצחק בארץ ההיא והאמצא בשנה עם 100 שערים. למה? ויברכהו אדוני. איזה כיף להיות בן של האבות הקדושים, שהשם מברך אותנו ככה, אפילו בחיטים, בסוערים, אפילו בחלב, כל שכן בדברים אחרים.